שלום לכולם, כאן אמיר שפר, מקליניקה 2, ובסרטון הזה נדבר על תרגילים לחיזוק ושחרור מפרק כף היד ושורש כף היד. התרגול הזה בעצם חשוב גם למי שעוסק בספורט וסובל מכאבים בשורש כף היד, וגם למי שאינו עוסק בספורט וסובל מכאבים כאלה. אפשר לעשות גם שחרור וגם חיזוק כדי למנוע פציעות ולטפל בפציעות קיימות. מה שבעצם אנחנו נעשה בתרגילים זה אנחנו נחזק ונגמיש את שרירי האמה התומכים במפרק כף היד. אפשר לעשות את כל התרגילים גם בעמידה באמצעות גומיות כמו שאני מדגים בסרטון, ואפשר גם בישיבה עם משקולת יד קלה. קלה זה אומר 2-3 קילו בהתחלה, כדי לא ליצור עומס יתר. כל תרגיל אנחנו עושים 2-3 סטים של 10-15 חזרות. אז בואו נתחיל. אז אנחנו נתחיל כמובן בחימום והכנת השרירים לפני התרגול. נעשה דבר ראשון כמה ניעורים לידיים, משהו כמו 30 שניות כשהכפות ידיים רפויות. לאחר מכן נעבור לסיבובים של המפרקים כאשר אצבעות משולבות בצורה כזו, 30 שניות לכל כיוון, לא צריך להשתגע פה, לא לעשות טווחים מלאים, לאחר מכן נעשה מתיחות מצד לצד, עוד 30 שניות, ונוכל לעבור גם למתיחות דינמיות. מתיחה דינמית זה אומר שאנחנו לא מגיעים לשיא טווח התנועה ואנחנו לא משתהים בה, אנחנו רק מחממים את השרירים והמפרק. עוד אופציה לחמם את המפרקים זה לעשות אגרוף חזק, ולפתוח את כף היד, למתוח את האצבעות כמה שאפשר, לעשות את זה בצורה מהירה, 30 שניות, אפשר מכל מיני כיוונים. והשלב הבא זה לקחת איזשהו כדור, יכול להיות כדור טניס או כדור כוח, כל כדור שאנחנו יכולים למעוך, גם נמח בערך 10 פעמים, נמח ונשחרר, ונכין את השרירים לעבודה. תרגיל הראשון, תרגיל של פשיטת מפרק כף היד עם התנגדות. כף היד מוגרפת כאשר אצבעות כלפי מטה, ואנחנו עושים פשוט פשיטה תוך כדי התנגדות, זה נראה כך. אנחנו לוקחים גומיה או משקולת, אם זו גומיה אנחנו פשוט דורכים עליה ברגל. אנחנו שומרים שהמרפק יהיה ב-90 מעלות והאמה והזרוע צמודות לגוף, כאשר כף היד השנייה הנגדית תומכת במפרק, ואנחנו פשוט עושים תנועה של כפיפה עם התנגדות של הגומיה, הרצועה או המשקולת. נעשה את זה בין 10-15 פעמים, 2-3 סטים לכל יד. תרגיל השני, תרגיל מאוד דומה, רק במקום פשיטה של כף היד אנחנו נעשה כפיפה של כף היד. זה יביא לנו על שרירים אחרים, על שרירים המכופפים. כאן כף היד תהיה גם מוגרפת, ואנחנו פשוט מחזיקים את גב כף היד כלפי הרצפה ולא את האצבעות. זה נראה כך, גב כף היד כלפי מטה, יד שנייה תומכת, 90 מעלות, ואנחנו פשוט עושים כפיפה ומחזיקים את השרירים המכופפים. שוב, 15, בין 10-15 חזרות, 2-3 סטים בכל יד. תרגיל הבא, כפיפה רדיאלית, כף היד תהיה ב-90 מעלות לרצפה, והתנועה תהיה כלפי מעלה של החלק של האגודל, זה נראה כך. יד ב-90 מעלות, שימו לב לזווית, אנחנו לא עם כף היד כלפי הרצפה ולא גם כף היד כלפי הרצפה, אלא יד ב-90 מעלות, ואנחנו מחזקים בצורה כזאת בתנועה כפיפה, בצורה אחרת את שרירי האמה שתומכים במפרק. תרגיל הבא, תרגיל אחרון לסרטון הזה, כפיפת יד כולל אצבעות. מה שאנחנו עושים זה אותו דבר כמו התרגיל הראשון, רק פותחים את האצבעות וסוגרים אותם תוך כדי הכפיפה. בצורה כזאת אנחנו מחזקים גם את שרירים של כף היד ולא רק של האמה, זה נותן זווית קצת אחרת. אני ממליץ לעשות את שני התרגילים, גם את הראשון וגם את זה, לא לוותר עליהם. זה נראה כך, אנחנו פשוט תומכים עם היד, אצבעות פתוחות בתחילת התנועה, מכופפים את האצבעות, וכאשר האגרוף סגור אנחנו משלימים את התנועה לכפיפה של מפרק כף היד. עד כאן תרגילי החיזוק, ובסיום התרגול אנחנו כמובן נעשה שחרור ומתיחות. די דומה למה שעשינו בהתחלה של החימום, רק עכשיו אנחנו כן רוצים להגיע לטווחי תנועה מלאים ולהמתין במתיחות 20-30 שניות. אז שוב אנחנו נתחיל בניעור של המפרקים, אנחנו רוצים להזרים את הדם, לשחרר, ונעשה, בהתחלה נעשה כפיפה של כף היד עם מרפק ישר, נשתה פה 20-30 שניות, נגיע לטווח תנועה מלא, ונהפוך את כף היד ונעשה פשיטה שלה, כמובן גם מרפק מלא. חשוב מאוד להקפיד ולעשות את זה אחרי כל תרגול. אתם עושים חיזוק, תעשו אחר כך שחרור ומתיחות כדי ששרירים לא יתכווצו, וכך תמנעו פציעות מיותרות. עד כאן תרגילים לחיזוק והגמשת מפרק כף היד. תודה שצפיתם, אתם מוזמנים להירשם לערוץ היוטיוב שלי כדי לקבל עדכונים אם אני מעלה סרטונים חדשים ולהישאר בקשר. תודה ונתראה בסרטונים הבאים.